אז נפש הפרשה לפרשת תרומה. המשכן, ככל שמתקרבים פנימה, אז מגיעים לליבה שלו, לליבה שלו. והכלי הראשון שהתורה בוחרת לתאר זה הארון. בתוך הארון נמצאים הלוחות שמשה יקבל. הרי פרשת תרומה נאמרת למשה רבנו בעצם בהר סיני. נכון, הוא עולה להר סיני. זו הפרשה הראשונה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, תדע לך, השראת שכינה שהייתה בהר סיני, היא לא הייתה אירוע חד פעמי, אלא היא הולכת להיות אירוע מתמיד. במשכן ומהפסוק הזה שכתוב אצלנו בפרשה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, מכאן לומדים מונה המצוות את המצווה לבנות מקדש. בסדר? אז זה ממש השראת שכינה קבועה בעם ישראל, זה המקור. אבל ללא ספק הכלי שעומד במרכז המשכן, הוא הליבה, אפשר להגיד שהכל בעצם עוטף אותו, זה הארון. זה הדבר המרכזי. בסדר? אפשר להגיד מה מטרת המשכן? נאמר ככה, מהו השם הנרדף למשכן? אוהל מועד. אוהל מועד. למה זה נקרא אוהל מועד? כי באוהל הזה מתוועדים משה עם הקדוש ברוך הוא, הכהן הגדול עם הקדוש ברוך הוא. משה עם הקדוש ברוך הוא מתוועדים שם, איפה הם מתוועדים? דרך מה? נקודת ההתוועדות קורית באזור הארון, בסדר? אז זה העניין. לכן הארון הוא מאוד מאוד חשוב, יש המון המון דברים שצריך להתבונן בארון. בואו נזכיר כמה מהם בעבר, דיברנו על זה יותר בהרחבה. הארון הוא עשוי בעצם משלושה ארונות, ארון זהב, ארון עץ וארון זהב. יש לו, המידות שלו שבורות. ועשו ארון, נכון? כתוב, ועשו ארון עצי שיטים, 2.5 אורכו, ועמה וחצי רחובו, ועמה וחצי קומתו. למה המידות שבורות? בדרך כלל יש שאיפה לשלמות. צריך שאדם ידע שהוא חסר. התורה, הארון הוא משכן התורה. התורה היא שוכנת רק במקום של ענווה, שאדם מרגיש שהוא חצוי, שהוא לא הכל אצלו. בסדר? הארון, כמו שאמרנו, הוא עשוי זהב, עץ זהב. מה זה בא לומר? עץ זה דבר טבעי, זהב זה דבר מלאכותי. כן? התורה בפנימיותה היא טבעית לנו. אדם מתחיל ללמוד תורה, או אדם מתחיל, זה לא מרגיש טבעי, הוא לא ישר איזה, זה כתוב שפתותיו ששנים נוטפות מור עובר. בהתחלה זה קצת מריר, זה קצת קשה, תדע לך. זה כמו אדם שהתרגל לאכול דברים לא טעימים או לא בריאים, ולאט לאט הוא אוכל מזון בריא, אז הגוף שלו חוזר לבריאות, חוזר לטבעיות. התורה היא טבעית לנו. בפנים, הארון הוא מעץ. בחוץ, בפנים, זה זהב, זה מלאכותי, אבל טוב. יש לה ארון ארבע טבעות זהב, ויש לו בדי עצי שיטים, מצופים זהב, ויש כאן הלכה מאוד מיוחדת שבטבעות הארון יהיו הבדים לא יסורו ממנו. למרות שהארון, מרגע שהוא הגיע למשכן, מרגע שהוא הגיע למקדש, הוא כבר לא זז לשום מקום, למה צריך לשים לו, וגם גם גם במדבר, כאשר הארון נמצא במקום, במשכן, למה צריך שיהיה עליו בדים, מוטות כאלו? תוריד את המוטות, צריך לקחת אותו, תחבר את המוטות. לא, בטבעות הארון יהיו הבדים לא יסורו ממנו, כביכול, אם אנחנו רואים שהארון הוא כמו דמות של תלמיד חכם או מי שלומד תורה, אתה כל הזמן צריך להיות בתנועה. אתה כל הזמן צריך להיות בצמיחה. אתה לא יכול לשקוט, להגיד, אין, לא, למדתי מספיק, אני יודע מספיק. כל הזמן בהתקדמות, כל הזמן בתוספת. לא משנה כמה שנים למדת, תשמע בישן, שמעת בישן, תשמע בחדש, צריך כל הזמן להתחדש, להוסיף. רבי נחמן אמר, אסור להיות זקן. לא זקן זקן וגם לא צעיר זקן. יש גם צעיר שהוא, אני כבר יודע. אתם יודעים, בגלל זה, אחד ההסברים לכך שספר התניא מתחיל במילה תניא, הרי זה קושייה. כי האדמו"ר הזקן אומר, תניא, במסכת נידה, משביעים אותו, תהי צדיק ואל תהי רשע וכולי, והוא בעצם מצטט גמרא ולא ברייתא. תניא זה ציטוט של ברייתא, ואז צריך להיות איתה בגמרא. אז יש לזה כל מיני תירוצים. אחד התירוצים, תירוץ אחד שהוא רצה להתחיל את הספר במילה תניא, שזה אותיות איתן, איתן שבנפש. אבל תירוץ שני, אתם מכירים, שיש קליפה שנקראת תניא. מה זה קליפה תניא? אני כבר מכיר את זה. תניא, שניתי את זה. אז אדמו"ר הזקן, כי בוא נעשית הקליפה ב... בוא נקרא לה בשם, הנה תניא, אתה חושב שאתה מכיר את זה? עכשיו תראה שלא. אז לפעמים אדם אומר, אני כבר למדתי, אני מכיר, עוד פעם רש"י על התורה, עוד פעם רמב"ם, כבר מכיר, עברתי על זה. לא. גם תלמד ותמצא בדברים שלמדת, אתה תמצא בהם דברים חדשים, וגם תתחדש, אדם צריך להתחדש. אתם יודעים שהתחדשות זה דבר חשוב מאוד, והתחדשות גם, היא גם הולכת עם, אדם קונה דברים חיצוניים שמחדשים אותו, אז הוא גם יכול להתחדש אחר כך גם בדברים פנימיים. יפה, אז עוד כל מיני ככה, אתם רואים, יש המון המון דמיונות בין הארון לבין התורה. אמרנו מידות שבורות, התקדמות, ענווה, זר, עשית לו זר זהב סביב. זה ממש דרשה של חכמים. במסכת שבת הגמרא אומרת שאם אדם לומד תורה לשמה, נעשית לו זר. כתר על הראש. אם אדם לומד תורה לא לשמה,
תורה צמה מוות חלילה, תורה לגרמי, נעשית לו זר, חשוב לו רובי תורתי, כמו זר נחשבו. נעשית לו זר, הכוונה גורמת לו להיות מוזר. אתם פגשתם פעם אנשים שבגלל התורה הם מוזרים? אה? פגשתם אנשים שמתנהגים בצורה מוזרה. לא, דעתם לא מעורבת עם הבריאות, הם לא... זה... עושים כל מיני דברים מוזרים, כל מיני חומרות יתרות, הולכים עם סקים, הולכים כל מיני דברים כאלה שאתה... נכון? מאיפה זה הגיע? לא, לא, לא מהתורה. אבל לא מהתורה, לא כמו שצריך. אז... יש אחד שהוא למד תורה, ומזה הוא הגיע למסקנה שהוא צריך להרוג ראש ממשלה. גם זה קרה פה פעם. נכון? משמה. עד כדי כך זה יכול להגיע. זה מסוכן. צריך ללמוד תורה, תורת חיים. תורה שמימין, נכון? דרך רץ קדמה לתורה וכן, אז גם פה, זר, יש זר על הארון. אבל על הארון הזה, אני קורא כבר מפסוק ט"ז, ונתתה אל הארון, פסוק ט"ז מסיים את הארון, את הקופסה, את הבוקס. ואז כתוב, ונתתה אל הארון את העדות אשר אתן אליך, מה זה העדות? עשרת הדיברות. ואז כתוב, ועשית כפורת זהב, טהור, המאתיים וחצי אורכה והמה וחצי רוחבה, ועשית שניים קירובים זהב, מקשה תעשה אותם, משני קצת הכפורת, ועשה קירוב אחד מקצה מזה, או קירוב אחד מקצה מזה, מן הכפורת, תעשו את הקירובים על שני קצותיו. ועשה קירוב אחד מקצה מזה, זה פעמיים, סליחה, והיו הקירובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו, אל הכפורת יהיו פני הקירובים. ונתת את הכפורת על הארון מלמעלה, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. ונועדתי לך שם ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הקרובים, אשר על ארון העדות, את כל אשר הצווה אותך על בני ישראל. מה זה הכפורת הזאת עם הקרובים? מה הסיפור שלה? יש פה איזה... דיברנו על ארון, פתאום, אתם יודעים, בדרך כלל אתה מדבר על הארון, אתה מדבר על המכסה של הארון. הארון זה העיקר, יש מכסה, לכל ארון יש מכסה. אין סיר בלי מכסה, אז אתה שם מכסה. פה התורה מקדישה המון המון זמן כדי לתאר את ה... כפורת זה כיסוי, את הכיסוי של הארון. כיסוי של הארון, והוא... פשט הפסוקים. פשט הפסוקים, מה אתם אומרים? סתם, אני יודעת, עושה פה סקר מהיר. הכפורת היא חלק מהארון, או שהיא כלי נפרד? מה אתה אומר? אז אני שואל, אתה אומר שהכפורת היא חלק מהארון. הארון מורכב מארון וכפורת. אומר לנו רב אלה שמהתיאור, אני מזדהה איתך לחלוטין, זה נראה שמתארים פה כלי נפרד. יש פה שני כלים, ארון וכפורת. מה תהיה נפקא מינה? תכף נראה, מה? איך עושים אותו? מה הכוונה בעשייה שלו? נגעת כאן בנקודה. אם זה אותו כלי, יש פה תנאים שונים. הארון לא עשוי מקשה זהב. הארון עשוי, אתה עושה ארון, ארון, אמרנו, ארון זהב, ארון עץ וארון זהב, שם אחד בתוך השני. הכפורת מיד נראה, צריכה את עשויה מקשה זהב. זה נורא נורא קשה לעשות דברים מקשה זהב, זה אומר שאתה צריך לקחת גוס זהב ולהתחיל לעצב אותו. אני אתן לכם נפקא מינה אחת, יש הרבה נפקא מינות. יש איסור לעשות כלי משכן במקום שהוא לא בית המקדש. מה הדין אם אדם בונה כפורת? בונה כפורת בבית, לוקח זהב, בונה כפורת. עבר על האיסור או לא עבר על האיסור? אם הכפורת היא חלק מהארון, הוא לא עבר על האיסור. הוא לא עשה כלי, הוא עשה חלק מכלי. אבל אם הכפורת היא כלי בפני עצמו, אז הוא עבר על האיסור. בסדר? יש עוד נפקמינות ארוגת שוב, ומביא הרבה מאוד נפקמינות בדבר הזה. לא, כל הכפורת. לא. נו? אבל הם מקשה קרובים. מקשה ממה? מהכפורת. כן, מהכפורת, חובר. טוב, אז בואו נראה את שיטת רשי, ואחרי זה את הרמב"ן, ואז ניכנס פנימה לעבודת הנפש. יש פה רשי חסידי, חבל לכם על הזמן. רשי אומר, כתוב בפסוק כ"ב, ונועדתי לך שם, קראנו ודיברתי איתך על מעל הכפורת מבין שני הקרובים אשר על ארון העדות את כל אשר הצווה אותך על בני ישראל. ולפי כן כתוב אל הארון, נכון? ואל הארון תיתן את העדות. בפסוק ט"ז כתוב ונתת אל הארון את העדות אשר אתן אליך, ואחר כך בפסוק כ"א, תודה סגי, ונתת את הכפורת על הארון מלמעלה ואת הארון תיתן אל העדות, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. אז זה כפילות, כבר אמרת את זה.
אז רשי שואל, לא ידעתי למה נכפל? שהרי כבר נאמר, ונתת אל אהרון את העדות. ויש לומר, שבא ללמד, שבעודו אהרון לבדו בלא כפורת, ייתן תחילה העדות לתוכו, ואחר כך ייתן את הכפורת עליו, וכן מצינו כשהקים את המשכן, נאמר, וייתן את העדות אל אהרון, ואחר כך וייתן את הכפורת על אהרון מלמעלה. אני מסביר מה אומר רשי, וזה עוד נפקא מינה. אם אתה אומר שהארון הוא כלי אחד והכפורת היא כלי שני, אז אומר רשי אין בעיה. גמרת לבנות את הארון, בעודו חלול, שים שם את לוחות הברית, ואז תשים את הכפורת. אבל אם אתה אומר שהארון והכפורת הם כלי אחד, אתה קודם כל צריך לגמור את הארון בצורה מלאה. לגמור את הארון ולשים עליו את הכפורת. ועכשיו לתוך הארון השלם, שכבר נקרא עליו שם שלם, אתה יכול לפתוח את הכפורת, לשים את הלוחות. אז ברור שרשי סובר שמה? שארון לחוד וכפורת לחוד. ורשי אומר, מה מטרת הארון, סליחה, מה מטרת הכפורת? הכפורת, מטרת הארון ברורה. מה מטרת הארון? לשים את מה? את הלוחות, את התורה. זה מטרת הארון. מה מטרת הכפורת? ונועדתי. כשאקבע מועד לך לדבר עמך, אותו מקום אקבע למועד שיבוא שם לדבר אליך, ודיברתי אלה איתך מעל הכפורת, ובמקום אחר הוא אומר, וידבר השם אליו מאוהל מועד למור, זה המשכן מחוץ למור, זה המשכן מחוץ לפרוכת. נמצאו שני כתובים מכחישים זה את זה. בא הכתוב השלישי והכריע ביניהם. אגב, רק להסביר את הביטוי. עד שבא הכתוב השלישי והכריע ביניהם, זה לא שכתוב אחד אומר, כתוב אחד אומר ימינה, כתוב אחד אומר שמאלה, בא הכתוב השלישי ואומר שמאלה. לא. יכריע ביניהם, הכוונה ייתן אפשרות ששני הפסוקים יתקיימו. בסדר? בא הכתוב השלישי ומסביר איך שני הפסוקים יכולים להתקיים. כתוב אחד אומר שהקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבנו מהמשכן. כתוב שני אומר שהוא נגלה אליו מבין הקרובים. בא הכתוב השלישי וכתוב בו משה אל אוהל מועד וישמע את הכל מדבר אליו מעל הכפורת. משה היה נכנס למשכן, כיוון שבא בתוך הפתח, קול יורד מן השמיים לבין הקרובים, ומשם יוצא ונשמע למשה באוהל מועד. אז שניהם נכונים. משה שומע את הכל כשהוא באוהל מועד, בכניסה למשכן. אבל מאיפה הכל מגיע אל משה? מאיפה? מבין הקרובים. אז זה, טוב. אז זה רשי. ועוד דבר שרשי אומר, שהקרובים האלו הם פרצוף של תינוק. למעשה המדרש אומר שזה תינוק ותינוקת. זכר ונקבה. כאילו קרוב וקרובית. כן? זה דעת רשי. אז אם כך, אני מסכם רגע את דעת רשי. לדעת רשי, הכפורת היא כלי בפני עצמו. המטרה של הכפורת זה דיבור בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל והתוועדות, והקרובים הם תינוק ותינוקת, והארון הוא עניין אחר, הארון הוא התורה, בארון שמים את התורה. זה דעת רשי. הרמב"ן חולק פה על רשי ואומר, הוא מביא כאן את רשי בהתחלה, ואז הוא אומר להם, הוא חולק עליו ואומר, אבל פירושו, כי בעבור שיצווה הקרובים להיותם פורסי כנפיים למעלה, ולא אמר למה יעשם כלל, ומה ישמשו במשכן, ולמה יהיו בעניין הזה, לכך אמר אתה, ונתת את הכפורת עם קרוביו, שהכל דבר אחד על אהרון מלמעלה. הכל דבר אחד. כי אל אהרון תיתן את העדות אשר אתן אליך, כדי שיהיה לי כיסא כבוד, כי אני אבעד לך שם ואשכין שכינתי עליהם. ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הקרובים, בעבור שהוא על אהרון העדות, והנה הוא המרכבה, כמרכבה שראה יחזקאל, שאמר, יח היה אשר ראיתי תחת אלוהי ישראל בנהר כבר, והעדה כי קרובים המה, ולכך נקרא יושב הקירובים, כי היו פורסי כנפיים להורות שם המרכבה נושא הכבוד, כמו שנאמר, ולתבנית המרכבה הקרובים זהב, לפורסים ושוחחים על אהרון ברית השם כאשר הזכרתי. אם כך, מה אומר הרמב"ן? הוא חולק על רש"י בשלוש נקודות. נקודה אחת, אהרון והכפורת אחד, אותו עניין. כלומר, מה העניין? תורה. אהרון, מה התכלית שלו? מקום התורה, גם הכפורת פשוט נכנסה על זה. הקרובים הם מראה מבוגר, לא מראה של ילד. כי המרכבה שראה יחזקאל, הוא ראה שם דמות, לא כתוב דמות תינוק, כתוב דמות בוגר. והדיבור מעל הכפורת זה בגלל שהכפורת נמצאת מעל ארון העדות. לא בגלל שיש משהו בכפורת לפני עצמה, אלא בגלל שהיא מעל ארון העדות. עד כאן רק הסברתי לכם את המחלוקת בין רש"י לבין הרמב"ן. בסדר? בואו נתחיל להבין מה מהות המחלוקת הזאת בפנימיות. אם הרמב"ן מתכוון שזה באמת
כן? כי על הארון. לא, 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 לא. לא, לא, לא. לא. הוא אומר, בעבור שיצווה בקרובים להיותם פוסק נפל למעלה, ולא אמר למה יישם כלל, מה ישמשו במשכן. לא כתוב שום תכלית. הוא אומר, לא כתוב שום תכלית, כי התכלית היא ברורה. הקרובים והכפורת הם המכסה של הארון, זה הכל. אתה לא יכול להשאיר את הארון פתוח. בסדר? הכל דבר אחד על הארון מלמעלה. אני מבין, אני שומע את הדיוק שלך, אבל זה הכוונה. כי אל הארון תיתן את העדות, כדי שיהיה לי כיסא כבוד, ובעבור שהוא על הארון, הוא נהיה קבר קבע. זה הכוונה. מה הכוונה? תראו. נאמרו בזה הרבה מאוד ביאורים. אנחנו נלך בדרך שהרבי בשיחה ביאר אותה, בעיניי דרך כל כך מתוקה ונפלאה. וזה כל כך יפה שבעצם שתי הדרכים פתוחות לפנינו, אנחנו בשיעור הזה... יהיה לנו נטייה לכיוון מסוים, לכיוונו של רשי. יש שתי דרכים שאפשר לעבוד את השם יתברך, ושתי דרכים בהם הקדוש ברוך הוא יכול להתגלות אל האדם. הרמב"ן אומר, הדרך היא התורה. יש תורה. אנחנו מדברים על ההתגלות. איך אדם פוגש את הקדוש ברוך הוא? זאת השאלה. איך אני פוגש את הקדוש ברוך הוא? איך אני פוגש אותו? איך אני מדבר איתו? איך אני עושה את רצונו? איך? הרי זה המטרה של אהרון. המטרה של אהרון יש בו תורה, ויש בו, הקדוש ברוך הוא גם מתוועד אל משה דרך אהרון. אומר הרמב"ן, דרך התורה. אתה רוצה לפגוש את הקדוש ברוך הוא? בבקשה. התורה היא רצונו התברך המזוכח ביותר. הקדוש ברוך הוא כתב את עצמו, הוא לא כתב לנו תורה, אלא הוא כתב את עצמו בתורה. כתב את עצמו, אתם יודעים, מה? אנה נפשי כתבית יביא, סיפרתי באחד השיעורים ששבוע שעבר אחותי קיבלה מאיזה אישה שהיא לוקחת כתב יד של נופלים והופכת את זה לפונט במחשב. אז היא לקחה את הכתב יד של האחיינית שלנו, של הבת של אחותי עדי, והפכה את זה לפונט במחשב, היא שלחה לה את הלינק לדבר הזה. כתב יד של אדם, כמו שרואים במדע הגרפולוגיה, זה חלק מן האישיות שלו. נכון, היום כבר אתה מבקש שמישהו עט, הוא מסתכל לך, עט? מה? רצית עט? מה זה עט? נכון, היום הכל כזה. אבל כתב יד של אדם זה חלק מה... אז אומר הרמב"ן, אתה רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, מצוין, יש תורה. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו דרך התורה. שם כתובות המצוות, הוא כתב את עצמו. שם כתובות המצוות, שם כתובים הרצונות, שם זהו. ולכן הפנים של הקרובים זה פנים של אדם בוגר. שהוא, יש לו שכל, יש לו דעת, והוא יכול לבוא את השם יתברך. זה הרמב"ן. והרמב"ן אהרון הוא אחד, יש לו תוך ויש לו כיסוי. התוכן של אהרון זה התורה, וההתגלות של הקדוש ברוך הוא לאדם מגיעה דרך התורה. דרך התורה. אדם לומד תורה, לומד את חוכמתו יתברך, נעשה אחד עם חוכמתו יתברך, וככה הוא, ככה הקדוש ברוך הוא מדבר אליך. דרך התורה, דרך המצוות. זה דעת הרמב"ן. כוח התורה, הגאון מווילנה, חיים קניבסקי, כוח התורה, רק תורה, יש לך איזה צרה, תלמד עוד דף. חיים קניבסקי, אתם יודעים, היו לו הוראות מאוד מעניינות, היו לו כל מיני הוראות, אם אדם היה מגיע אליו נגיד עם איזה מחלה כלשהי, הוא היה אומר לו ללמוד את החלק בתורה שקשור למחלה שלו. היה מגיע אדם עם משהו, עם בעיות בראש, כאבי ראש, אומר לו תלמד הלכות תפילין. למה? הוא אומר, זה מתקן את זה, הכל דרך התורה. היה מגיע אדם עם, אתה יודע, שאתה מגיע למקובל ואתה אומר לו, כואבת לי הברך, אומר, איזה ברך? ברך ימין, יש לך בעיות בספירת הנצח. תקן את ספירת, ברך ימין זה ספירת הנצח. אז הגעת לזה, משהו מאוד מרגש, מאוד. עמיחי שינדלר, נכון? זה שנפצע בכרם שלום? עמיחי קוראים לו, נכון? עמיחי נראה לי, אז... הוא הרי נקטעה לו יד. יד אחת נקטעה, ויד שנייה פצועה קשה. ראו את זה. ביום שהוא יצא מהאשפוז, הוא עשה סיום מסכת בשיקום. איזה מסכת? מסכת ידיים. מה האמירה? יש לי פגם בידיים, אני אתקן את הפגם בידיים דרך מסכת ידיים. זה חתיכת אירוע, זה להבין, הקדוש ברוך...
תראו, אני מזדהה עם זה לחלוטין עם הרמב״ן, שלא יהיה לכם ספק. אם אני יכול לשים את האצבע על הרגע שהשבת שלי השתנתה, השתנתה. כלומר, אני יכול ממש להגיד, לא דומה זה לפני זה, זה לא היה רגע, זה הייתה שנה שלמדנו מסכת שבת בישיבת הגולן, שיעור ג' זה היה, חזרנו מהצבא, זה היה ממש בין השירותים הצבאיים עד, למדנו מסכת שבת, נפתחו לפניי מראות אלוקים, העולם שלי השתנה. לפני מסכת שבת, אחרי מסכת שבת לא אותו עולם. אתה לומד את התורה, את החוכמה של השבת, שהקדוש ברוך הוא נתן מסכת שבת, נפתח לי הלב לאיזה דבקות בשבת, עול עצום. עד היום יש לי את המסכת שלמדתי מן המסכת שבת אז, אפילו שכבר קניתי שעס מאז, המסכת, לא מוותר עליה. היא עם כל היערות, עם כל הזה, עם כל הדפי המקומתים, זה השבת. זה אירוע, אני אומר, אני פותח את זה לפנינו. יש לך איזה משהו, יש לך איזשהו קושי, תחפש את החלק בתורה שמדבר על זה, ותלמד, ודרכו תעבוד את השם יתברך. הקדוש ברוך הוא מדבר איתך דרך החלק הזה בתורה, ואין מציאות בעולם שאין לה איזה חלק בתורה שמתייחס אליו. בסדר? היה גם פעם, אני אספר לכם סיפור במחול מאיר. היה פעם שלמדנו כאן גמרא, למדתי עם הכיתה שלי גמרא, לפני כמה שנים היה לי כיתת גמרא פה גם. והיה זמן אלול, לא זוכר מה למדנו, מסכת ראש השנה אולי, ואז לקראת זמן חורף, עשינו איזה ישיבת רמי עם הרב ויגון, איזה מסכת נלמד. ובדרך, בישיבות למדו אז מסכת גיטין. אז הרבנים כאן אמרו, מה שלומדים בישיבות, מרכז הרב וזה, אז נלמד גם פה גיטין. ואני נלחמתי שם כמו, אמרתי, הרב, אי אפשר ללמוד כאן מסכת גיטין. והרב ויגון אמר לי, מה אתה רוצה? גיטין, מסכת שעוסקת בפירוק. לא רק פירוק איש ואישה, אלא כל המסכת זה הנושא שלה. יש שם פירוק שליחויות, יש שם פירוק נישואין, יש שם גם פירוק האישיות. מי שיחזו קורדיאקוס, פרק שביעי, שאדם שמשתגע, ויש שם גם פירוק של עם ישראל לגלות החורבן. אמרתי לה, הרב, מכון מאיר, אנשים מגיעים לא כדי להתפרק, מגיעים כדי להתחבר. מתחבר לעצמם, מתחבר לעם ישראל, זה לא מתאים, זה לא האנרגיה. זה לא... הרב ויגון הסתכל עליי כזה מבט, אומר לי, טוב, תלמד מה שאתה רוצה, אני זה... אז אמרתי, אין בעיה, אני אלמד פרק אלו מציאות, מסכת בבא מציעה. וגם למדנו בערב מעשה מבילת בת מלך של רבי נחמן. כי אמרתי, אדם מגיע למכון מאיר כדי למצוא את עצמו. הלך לאיבוד קצת, הנשמה הלכה לאיבוד, מחפש אותה, רוצה למצוא אותה. זה מה שלמדנו. הדבר המגניב היה שבזמן חורף, כשלמדנו מסכת בבא מציעה, פרק אלו מציאות, כל הכיתה לא הפסיקה למצוא אבדות. כל היום מצאנו, אני בזמן הזה מצאתי ארנק של מישהו, מצאתי צ'ק של 24,000 שקל שמישהו נפל לו, ומצאתי 21,000 שקל של עצמי. שהלכו לי, לא, אני לא כזה, אבל בדיוק קנינו דירה ושילמנו, והתברר ששילמתי בטעות תשלום אחד יותר. באמת זה לא הסתדר לי, אבל הייתי טרוד ולא יודע, עד שפתאום עברתי בצורה מסודרת וגיליתי, אוי, שילמתי 21,000 שקל יותר. החזירו את זה, בסדר, הכל בסדר, החזירו את הכל. אתה עוסק בתורה, זה הדרך לא רק לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה שתעשה, אלא זה הדרך לפגוש אותו. שכתוב, ונועתי אליך, לפי דעת הרמב"ן, ונועתי אליך בין הקרובים, אני נפגש איתך דרך התורה. ותבחר עכשיו את החלק בתורה שאתה מרגיש שדרכו אתה יכול לדבר עם השם יתברך. וואו. נכון? לפעמים אני רואה כאן חבר'ה לומדים, כן, לומדים גמרא, אני ראיתי פה חבר'ה לומדים, למדו בזמן לנו מסכת פסחים. רק מלעבור לידם נהיה לי קצר. אמרתי, תגיד, איך אתם יכולים ללמוד לפני ראש השנה מסכת פסחים? מה, כאילו, ראש השנה עוד מעט. מה, תאכלו מצות בראש השנה? כן, אבל זה הסדר של הישיבות וכל זה. תלמדו עכשיו מסכת ראש השנה, תעבוד את השם יתברך עם המסכת, תבוא אליו עם ה... טוב, אז זה בסדר, אז זה מובן. אז לפי הרמב"ן, זה כלי אחד, יש בו את התורה, הקרובים הם אנשים מבוגרים, כי התורה צריכה דעת ובינה, זה דעת הרמב"ן. מה אומר לנו רש"י? אני מקווה ששכנעתי אתכם בדעת הרמב"ן, הרמב"ן זה נפלא, אפשר לאחוז מזה ומזה. רש"י אומר, א', רש"י, מודל הרמב"ן, יש ודאי צינור שנקרא תורה, אבל יש עוד צינור. מהו הצינור? מקשה, זהב, שני כרובים, זכר ונקבה, תינוק ותינוקת. תראו מה אומר רבנו בחיי. מה שהזכיר בציווי, ועשית שניים כרובים זהב, ולא אמר שני, בעבור כי שני לשון השוויה. אם היה כתוב שני כרובים, אז היינו מבינים שהם שני כרובים זהים. כמו שני לוחות העדות, שני כבשים,
שני שעירים. ולכך הוא צריך לומר שניים, כי חלוקים הם בעניינם. זה זכר וזה נקבה. וחזר ואמר מבין שני הקירובים, וכן ויעש שני קרובים זהב, לרמוז על השווייתם בזהב ובאחדות. ועל דרך הפשט שניים קרובים זכר ונקבה היו. להודיע כמה ישראל חביבים לפני הקדוש ברוך הוא כחיבת זכר ונקבה. וכן דרשו חז"ל במסכת יומא, אמר להם הממונה, אמר רב קטינה, בשעה שישראל עולים לרגל, היו מגלים להם את הפרוכת, ומראים להם הקירובים שהם מעורים זה בזה, ואומרים, ראו חיבתכם לפני המקום כחיבת זכר עם נקבה. וכן כתיב, כמער איש ולוויות. אמר רבא בר שילא, כאיש המעורה בלוויה שלו. כלומר, כמו זיווג. אגב, כתוב במדרש שבזמן החורבן זה היה המצב של הקרובים. וצריך שתתבונן במאמרם זה, כי היו הקרובים כצורה זו, למשל נמרץ להעיד על הפלגת הדבקות שבין הקדוש ברוך הוא לישראל, בלא שום אמצעי, גם לא התורה. גם התורה היא סוג של אמצעי. אהבת השם יתברך לעם ישראל לפי רש"י, היא גם בלא שום אמצעי. כי הוא התעלה בדד ינחנו לישראל, ואין עם אוהל נחר, כשאר עובדי גילולים, אשר חלק להם שרים של מעלה, והיה אפשר שהיה קרובים האחד בצורת אדם גדול, והשני בצורת ילד קטן. כעניין שראה יחזקאל, פני האחד פני קרוב, פני השני כפני אדם. ודרשו חז"ל, היינו קרוב, היינו אדם, הנה, חז"ל אומרים, זה אדם בוגר. אלא אפה רב רב ואפה זוט רב, ויהיה זה להעיד על אהבתו לישראל, כאהבת אב לבנו, שהיא אהבה חזקה, היה יכול לעשות קרוב אחד בוגר, קרוב אחד קטן, ואז היה כמו אהבת אב לבנו. אומר לך, לא, לא כמו אהבת אב לבנו, אלא כמו אהבת איש לאישה שיש בה קשר, מה? קשר הדדי. אבל רצה לעשות משל בדבקות הגופנית שאין למעלה ממנו, שהיא אפשר באמצעי, והוא יותר חזק כשהוא מנעורים, ככל שיותר צעירים יש דבקות יותר חזקה, וכעניין שכתוב הוסמך באשת נעוריך, וכל זה כדי שנדע ונשכיל שדבקותו התעלה עמנו דבקות גדול וחזק ולא שום אמצעי. וואו, זה חתיכת אירוע. בואו ניקח את זה טיפה יותר קדימה. בעצם רש"י מציע לנו מסלול נוסף. מהו המסלול? תפילה. מסלול תפילה. מה שונה תפילה מתורה? בתפילה, אין הכוונה דווקא תפילה שמופיעה בסידור, אלא תפילה, מה שהרמב"ם אומר בהלכות תפילה, פרק א', שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא. איך הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא? מה אומר הרמב"ם? בשפה שלך, בלשון שלך, מתי שאתה רוצה, וגם בגוף ראשון. וגם אתה קורא לקדוש ברוך הוא בכל מיני שמות. אבא, הרחמן, תתה, תעזור לי, איפה אתה, מה איתך, אפילו גם מותר גם לקרוס. גם דוד המלך מדבר גם דברים, פשיטות, תמימות, בלי, לא, אני לא מבין כלום, אני לא לומד שום דבר, אני מדבר איתך, אבא, מה נסגר, הלו, מה קורה, אני צריך אותך, לאן נעלמת לי? תעזור לי. כמו תינוק ותינוקת, איך תינוק? כשרוצה משהו מאבא שלו, אבא, תביא, הוא בא, מושיט יד, נכון, אני רוצה סוכריה. הוא לא לומד עכשיו פילוסופיות ועניינים. רש"י אומר, הכפורת, ואתם יודעים שהמילה כפורת, הכפורת והקרובים, המילה כפורת היא לשון קרבה, לשון כיסוי, לשון אהבה. הוא אומר רש"י ככה, אהרון הוא תורה, אבל מה עם מי שהוא לא יודע ללמוד תורה, או לא יכול ללמוד תורה, או קשה לו ללמוד תורה? מה איתו? הוא שווה משהו? רבותיי, הרש"י הזה הוא יסוד החסידות, כי הרי מה עשה הבעל שם טוב? בזמן הבעל שם טוב, יהודים שלא ידעו ללמוד תורה, וזה היו הרבה יהודים, שלא ידעו לקרוא לפעמים, או שלא היה להם זמן, אבל הם כן ידעו להגיד איזה תהילים, ואת התהילים גם היו הרבה פעמים בלשון משובשת. והם היו חיו בחוויה שהם לא שווים כלום, והם לא שום דבר, ורק ההוא שסיים מסכת, הוא איזה משהו, אבל אני כלום לזה. והגיע הבעל שם טוב, אמר להם, אתם לא יודעים כמה אתם אהובים לפני הקדוש ברוך הוא, כמה התהילים שלכם יקרים, כמה התהילים שלכם זה, כמה כשאתם מברכים את הקדוש ברוך הוא, אתם... הבעל שם טוב היה אומר ככה. הוא היה בא שואל יהודי, תגיד יהודי, מה שלומך? אמר לו, ברוך השם. ברוך השם, איזה דברים, ברוך השם. אז הוא אומר לו, תקשיב, כתוב, ואתה קדוש, יושב תהילות ישראל. הקדוש ברוך הוא קדוש. קדוש זה נבדל. מתי הקדוש ברוך הוא מתגלה, יושב, ואתה קדוש יושב, מתי? תהילות ישראל. כשיהודי אומר, ברוך השם.
היהודי הזה חזר הבית, אמר לי, שאתה שומעת מה אמר לי הבעל שם טוב, שכשאנחנו אומרים ברוך השם, זה דבר חשוב, והקדוש ברוך הוא סופר את זה, וזה יקר בעיניו. יש אפשרות לקשר, איך הבעל שם טוב אומר ככה, בפשיטותו של יהודי פשוט, באה לידי ביטוי, עצמות הפשיטות של השם יתברך. להיות יהודי פשוט. פעם היה איזה מקרה ש... יהודי אחד נפטר, פה בשכונה, והוא ביקש שרשמו על המצבה שלו, היה יהודי פשוט. הילדים לא הסכימו. הילדים לא הסכימו. זה נראה לנו פגיעה בכבוד אבא. הגיע לנחם אותם רב אברום שפירא, זה הצעה לרב הראשי, היה כאן בשכונה. אז הם שאלו אותו. אז רב אברום אמר להם, מה? אתם יודעים איזה מדרגה זה יהודי פשוט? זה לא פשוט להיות יהודי פשוט, תכתבו. הפשטות הזאת, כמו תינוק שמדבר אל אבא. מדבר, מבקש מה השם יתברך, חופשי. זה מה שרש"י מציע כאן, וזה יסוד החסידות. לדעת שהקשר עם השם יתברך הוא כמו קשר בין אוהבים. הקדוש ברוך הוא חפץ בנו ורוצה שנדבר איתו ונתפלל אליו ונבקש ממנו. והקשר הזה הוא לא תלוי בתורה ולא תלוי, הוא תדבר, חופשי. הקדוש ברוך הוא זמין, רוצה לשמוע אותך. עצם הביטוי של האהבה שלא תלויה בדבר. משם הקדוש ברוך הוא מתוועד איתנו. ככה אומר רש"י. רש"י יש לו איזה, בעצמו, איזה מין תמימות כזאת. נכון? תראו מה אומר כאן הרבי. זה ליקוטי שיחות תרומה תשמ"א. ההבדל בין פירושיהם של רש"י והרמב"ן נובע מהשוני המהותי שביניהם. פירוש רש"י הוא פשוטו של מקרא. אתם יודעים שרש"י לומד גם בין 5 וגם בין 85. מי לא לומד רש"י? רמב"ן. רמב"ן צריך לתפוס ראש. כדאי מאוד ללמוד רמב"ן, אבל בין 5 לא לומד רמב"ן, נגיד ככה. בין 5 לומד רש"י, אבל רמב"ן הוא לא לומד. אז דן בדברים במשמעותם פשוטה והבסיסית. פירושו של הרמב"ן מכיל ענייני סוד ודברים נסתרים שבתורה, ולכן הרמב"ן מפרש את הקרובים במשמעות רוחנית עמוקה ונסתרת, בדמות המרכבה העליונה שראה יחזקאל. מבארים בחסידות שהרמב"ן אומר שבכל אופן יש, גם לרמב"ן יש כפורת ויש ארון. הארון זה חלק הנגלה שבתורה, והכפורת זה החלק הנסתר שבתורה, פנימיות התורה, אבל זה הכל דרך התורה. ואילו רש"י מפרש שהיו בדמות פרצוף תינוק, מכיוון שזהו הפירוש הבסיסי של הדברים. אולם דווקא פירוש רש"י, פשוטו של מקרא, מבטא את עומק הקשר בין יהודי לבין הקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים שהמחשבה על עם ישראל קדמה למחשבה על התורה. יהודי בלי תורה הוא יהודי או לא? אומר רש"י, מה זאת אומרת? יהודי. התורה היא בשביל, כדאי לך ללמוד תורה כי זה מתאים לך, אבל התורה ניתנה בשביל עם ישראל ולא להפך. כלומר, האהבה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל היא למעלה מהתורה וממידת הדבקות של עם ישראל בתורה. הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל כאהבת האב לתינוק. שאין היא מותנה במעשיו ובהתנהגותו. שני תינוקות נמצאים על הקרובים האלו. שני תינוקים. טוב. אז אם נשחק עם האותיות של הקרובים, זה אותיות ברוכים. יש כאן ברכה עצמית. אבל זה מוביל אותנו, שיטת רש"י מובילה אותנו לעוד משהו. הקרובים, יש להם תפקיד מאוד משמעותי. הקרובים והכפורת. ביום הכיפורים, כשהכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים, הוא מניח את הקטורת על הרצפה, בדיוק בין הקרובים, ואז הוא מזה את הדם, על מה? על הכפורת. לא על הארון, אלא על הכפורת. נכון? כך כתוב. מיזה על הכפורת, ולפני הכפורת הזה, שלא פעמים אדם ודבר, זה יום הכיפורים. יום הכיפורים זה בעצם בגלל הכפורת. כלומר, יוצא שהכפורת היא סוד הכפרה של עם ישראל. למה? מניין נובעת הכפרה? הכפרה בעצם אומרת ככה. יכול להיות שלאורך כל השנה עשינו דברים לא טובים. אבל מי אנחנו באמת? מי נקודת התינוק שבאנו? מי נקודת הפנימיות שבאנו? נקודה דבוקה בהשם יתברך, שם אין חטא. לכן לוקחים דם, שזה דם הברית, ונוגעים בדבר הזה. אז גם לפי הרמב"ן צריך לבאר את זה, אבל לפי רש"י זה מאוד מאוד מבואר. הנקודה של ההתוועדות של הקדוש ברוך הוא איתנו היא נקודה שלא סופרת חטאים. לא סופרת מעשים, זה עצם הקשר, זה כמו ילד קטן. שהוא, ההורים שלו אוהבים אותו, לא משנה אם הוא יכעיס אותם וירגיז אותם. הוא אוהב, אהבה, אהבה, שלא ניתן בכלל להפסיק אותה ולעצור אותה. אומר הרבי, דבר זה בא לידי ביטוי בקרובים
שעמדו מעל הארון, שבו הייתה נתונה התורה. בכך הם ביטאו את הקשר הפנימי הנובע מעצם המהות שבין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, עמד אפילו מעל התורה. מכאן גם באה הכפרה לעם ישראל, שכן הקרובים ביטאו את העובדה שגם עם ישראל חוטא ועובר על דברי התורה, הרי אם אדם חוטא, מה התורה אומרת על זה? תלוי מה. עונש, כלשהו. יכול להיות קורבן, יכול להיות כנס, יכול להיות זה. הוא צריך לטפל בעצמו. התורה דורשת לקיחת אחריות. אבל מהמקום של התפילה בעצם הקשר, כשאדם חוטא, אז מה אומרים לו? זה לא אתה חטאת באמת. חטאו הצדדים החיצוניים שבך. בעומק מעולם לא חטאת. ומשם הגיעה הכפרה. הקרובים ביטאו את העובדה שגם מבני ישראל, מעם ישראל חוטא ועובר על דברי התורה, עדיין נשמר במלואו זו הקשר הפנימי העמוק בינו לבין הקדוש ברוך הוא כקשר שבין האב לתינוקו. ודבר זה נרמז במילה כפורת, שהיא גם מלשון כפרה, שכן הכפורת והקרובים כיפרו על עם ישראל והבליטו את ההתקשרות הבלתי ניתנת לערעור שבינו לבין הקדוש ברוך הוא, וזו מהות תורת החסידות. זה מהות תורת החסידות. אין דבר העומד בין יהודי לבין הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, הבעל שם תמיד אומר שהקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי כמו אבא זקן, כמו הורים זקנים, שנולד להם בן יחיד לעת זקנותם. ככה הקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי, לא משנה איך הוא נראה. לא משנה איך הוא נראה. עכשיו תדעו לכם, העיקרון הזה עומד בבסיס המון המון תפיסות עולם. לדוגמה, מבצע תפילין של הרבי. מבצע תפילין. בוס יהודי, תניח לו תפילין. מה? לפני דקה היהודי הזה אכל טרף, אחרי דקה הוא חלל שבת, יכול להיות שהוא חיים גויה. מה אתה מניח לו תפילין? דבר איתו קודם כל, תשכנע אותו, תסביר לו. לא, לא, לא. היהודי הזה קשור לקדוש ברוך הוא קשר עצמי. שום דבר שהוא עושה לא יכול להפר את זה. אם אני רק ידגדג את הקשר הזה, זה יפעל. אז תניח עליו תפילין, ומאז מהמקום הזה... אספר לכם סיפור נפלא, ובזה נסיים, ששמעתי מ... בן דוד של הרב גרוסמן, שהוא גר אצלנו בשכונה, סיפור שממש מבטא את ה... את ה זה כל כך, אני כל כך אהבתי את הגישה כאן של הרבי, מסביר את רשי. הרבי הוא מזרעו של רשי, יש להם יחוסד רשי. היה הרב גרוסמן, אתם יודעים, מגדל העמק, כולם קשורים אליו, כולם אוהבים אותו, מי לא אוהב את הרב גרוסמן. הייתה משפחה אחת באזור שם שהבן שלה הכיר בחורה לא יהודייה, גרמניה, ורצה להתחתן איתה אפילו. והם, ההורים, זה היה להם מאוד קשה מטבע הדברים, כמובן, למרות שהם לא היו משפחה דתית, אבל מאוד מאוד הפריע להם. הם באו לרב גרוסמן. אז הרב גרוסמן אמר להם, תשמעו, זה אירוע, זה, אני לא יכול, בואו נלך לרבי מיללוב. הרב גרוסמן הוא חסיד של הרבי מיללוב, תשאלו את הבן שלכם אם מוכן לבוא איתי לרבי מיללוב. אז אמרו לבן, הרב גרוסמן, כן, לא, מה, לא, אני מוכן, נלך לרבי מיללוב. נסעו לירושלים, ההורים והרב גרוסמן והבחור הזה, לרבי מיללוב, נכנסו, הוא ישב אצל הרבי שעה, והוא יצא, אמרו אותו, נו מה? לא, אדם מאוד נחמד, מאוד נחמד. מה דיבר איתך? לא, הוא שאל אותי, התעניין בחיים שלי, כל מיני דברים, שאלתי אם אני מעשן, הוא כאילו, מה אני מתעניין, כל מיני. אדם מאוד נחמד הרבי הזה דווקא, אומרת, תדעו לכם, אדם מאוד... אבל הוא לא דיבר, לא, לא דיבר כלום. טוב, הסתכלו על הרב גרוסמן, אומר להם גם, אני לא יודע, אני אשאל אותו. הם חזרו לביתם, הוא נכנס לרבי, אומר לו, רבי, הבאתי, היה פה מטרה על הפגישה, זה לא... אומר לו, הכל בסדר. אני ידעתי למה הבאת אותי. אני גרמתי לו שהוא יאהב אותי. ואם הוא יאהב אותי, הוא לא יאהב אותה. איתי זה לא הולך ביחד. שמעתם? אהבה. אהבת השם יתברך. כי אדם אוהב את הקדוש ברוך הוא, אהבות זרות כבר לא ייכנסו. זה מהות תורת החסידות. זה לא חייב לעבור דרך תורה. כדאי מאוד שזה יעבור דרך תורה. הרי היו מאשימים את החסידים שהם גם לא יודעים ללמוד תורה. יודעים ללמוד תורה. אבל זה לא תלוי בתורה, לפי רש"י. יש קשר עצמי בין אדם לבין השם יתברך. אתה יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא כמו תינוק והוא ישמע לך. גם בשפה עילגת, גם בשפה לא ברורה, גם בטעויות שאדם טועה, גם כן הקדוש ברוך הוא שומע אותו. מספרים שפעם היה איזה
והיה איזה כפר שהיה בו נשים, היה להם מחלה והיו מתות. והתפללו כולם. בסוף, לא זוכרים מזה, רב ליב צחקים ברדיץ' אמר, תביא, יש שם איזה כפרי בקצה, תביא אותו אליי. אמר, תגיד, אתה התפללת, מה התפללת? הוא אומר, התפללתי רבי בתפילת 18, וברך את נשותינו כנשים הטובות. הוא עצר את המחלה. היכולת לפגוש את הקדוש ברוך הוא בצורה בלתי אמצעית. זה רש"י, לכן הכפורת היא כלי נפרד, שונה, והקדוש ברוך הוא אומר, משם אני מתוועד איתך, ולכן היא גם יסוד הכפרה ביום הכיפורים על עם ישראל. מי שחטא זה הצדדים החיצוניים שלך, לא אתה בעצמך. ולכן המילה כפורת היא גם מילה נרדפת לאהבה. על כל פשעים, תכסה אהבה. זכור ימצאו רבותיי. לא יש שיעור היום בחמש ורבע, כי היום זה האזכרה של חמי, אהרון דוד בן שרה. השיעור הזה ועוד שיעורים, הכל לעילוי נשמתו, רוח אדוני תניחנו בגן עדן, ובכל בני ישראל שורך, וכן ירצו מנומר אמן. ואנחנו נשלים את השיעורים, אל תדאגו. יאללה, ברוכים תהיו.